חדשות טריות מהיום, מגמת עלייה במספר חולי הקורונה, בשיעור הבדיקות החיוביות ומקדם ההדבקה, 651 ישראלים הובחנו אתמול, יום רביעי, חיובים לקורונה. יובן, זה אחרי שכמעט נראה שהקורונה הלכה, אבל מה שנראה עכשיו שהקורונה חוזרת, קיימת. אולי להזכיר לנו טבלה מעניין שעשינו באמת, אמנם עם גל הטרור, אבל יחד זה הופעה מדהימה ביותר, שמופיע פה קורונה מלק, צריך לדעת, כף וב רש וב נוני, ועוד פעם להדגיש שהקורונה היא עם כף, כתר, באנגלית זה עם C, קורונה C או R, אני לא קוף, לא שמו קוף, אבל האמת שזה קורונה עם כף וגם זה כתר, קראון, וידוע שהקורונה גם הצורה של אדמה לכתר. אמנם שמקלקלים את הכתר יש קראת, היא עושה קראת גם, אבל לא יומן, מופיע פה כמעט בהגבלה הקורונה לגל טרור. יומן השנה זה עד בתשפ"ב. נו, כפי שתמיד אנחנו אומרים שהתופעה הזאת, כפי שרבנים קובלים אומרים הרבה, מדרשים מוכרחים ש... המטרה של גם קורונה, הגמרא אומר, סמוך למות המשיח, זו גמרא, בעצם זה מדרש בשיר השירים ב' שאומר, סמוך למות המשיח, דבר גדול בעל עולם, ודבר ידוע זה, בעצם כל מגפה שהיא, כל מכה שהיא, ומעניין, סמוך למות המשיח, לפי הדבר כזה, דרך אגב, הנציב אומר, שמלחמת גוג ומגוג לא תהיה בנשת, תהיה מגפה, מפורסם, ידוע, הבאנו גם זה יוטיוב, הוא אומר והוא מוכר, בגלל שהתיאור של גוג ומגוג זה גם שתהיה מגפה. כל זאת מאוד מעניין שמופיע פה קורונה ממש מעל, סמוך לגל טרור השנה הזאת, בתשפ"ב. ונו, זה המטרה של תשובה, אמנם התפי למעלה קצת, אבל תשובה מופיעה פה, והמטרה כמובן להביא את משיח, לא יומן, מופיע פה משיח ועוד פעם משיח, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, אחת משותפת. יכול להיות מה שיש שם זה גם טרור של חמאס, של פתח, גם עכשיו. הערבים באופן כללי רואים בארץ. תרבי הארץ, אנחנו מתנהגים בשעה שיש להם אפשרות לצערנו, והכל זה איראן, איראן שמעוררת את הכל, מקור הטרור. כל טבלה מעניינת ואקטואלית, מעניין שגם הולכת, דרך אגב זה באנגלית, עשינו את הדבר, בכל עוד ממש הולך עם העניין של קורונה. כן, ניתן השם באמת שסוף סוף נכיר, כמו ששני שליש באמריקה כבר מודים, שמאמינים שהקורונה משמיים, אבל עדיין חסר להם התוספת, יש שבע מצוות בני נוח, והחמורים ביותר זה משקף זכר והפלות, זה ביידן ואובמה מאחריו מעודדים, לא פלא שהצהרות מתגברות, זה היה שבאמריקה גם, במקומות אחרות הקורונה הולכת מתפתחת, החדשה אפילו, הדרום אפריקאית, יכול להיות, טבלה מעניינת ואקטואלית וחשובה ומעניינת, מעניין שכבר לא ציפו שתהיה איזה עלייה, חשבו כבר אוטוטו כבר, אבל כנראה שעדיין לא עשינו תשובה שלמה, אז צריך את הקורונה ואת הטרור לעורר את עם ישראל, להביא לתשובה בשנה שהיא ראויה לתשובה, תשפ"ב, שנה של שמיטה, אמנם חז"ל אומרים שבהתחלה היו מלחמות, מי יודע אם לא זה עם איראן, ובכל זאת, בסופה מוצא שביעית משיח בא, ואומר הרמב"ם, מניסר נגלים עליו בתשובה, נו, צריך את התשובה. כן, תבוא מעניין, אקטואלית, מאוד, בימינו אלו.